שלום, תראו מה מצאתי בארץ. ריזס, שוקולד לבן. אז יש לנו את הקאפס פה. בוא נראה. חטיף ושתיים שוקולד לבן ממולא קרם בוטנים. מי שרוצה לקרוא. וקניתי את אלה, שאתם בטח מכירים אותם כבר. נפתח. וואו, איזה ריח של חימת בוטנים. אפשר לפספס את הריח. ומי שלא יודע, זה בא פעם ככה. קרטון כזה. וואו. איזה ריח טוב, באמת. טוב, בוא נטעם. טוב, טעמתי. ממש טעים, מרגישים את החימת בוטנים של ריזס. אני ממש אוהבת את החימת בוטנים שלהם. מצופה בשוקולד לבן, הרבה שוקולד לבן. ממש ממש טעים. אני אהבתי, אני צריכה לחפש אם יש גם חטיפים של ריזס עם שוקולד לבן אחרים. ממש ממש טעים. אז זה הכל, מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!